הסדר שהכנת לנו? כן. יפה. כן, נדלק נרות. מה? השתנה השתנה הלילה הלילה הזה הזה מכל בכל הלילות הלילות שבכל בכל הלילות הלילות אנו אנו אוכלים אוכלים חמץ חמץ ומצה. ומצה. והלילה בלילה הזה הזה כולו כולו מצה. מצה. שבכל פה. תגיד, נו, עוד קצת בדעת. נו, שבכל ובכל הלילות הלילות אנו, וגם פה נכון, גם פה, אנו אנו אוכלים אוכלים שאר, על שאר, תגיד שאר, שער ירקות. ירקות. והלילה בלילה גם פה תקרא לי. הזה הזה מרור ברור שבכל ובכל הלילות הלילות אין אנו אנו מטבילין בדים אפילו, ציפורת. תגיד אפילו, אפילו פעם פעם אחת. אחד. לילה לילה הזה הזה שתי זה פעמים. קמים. שבכל, או מה קלוטים? בוא תסתכל פה עוד קצת, נו, שבכל ובכל יש הלילות, לא, על השמיים. נכון, על שמיים, אנו אוכלים, תגיד אוכלים, אוכלים בין יושבים ויושבים ומסובין. מסובין. הלילה הזה הלילה זה זה לא מסובין. מסובין. זהו, עכשיו אפשר לאכול. יש המלך. איפה הכיפה שלי כל הזמן? פה. אתה רואה פה את הציפורים? כן. נכון? מה יש לנו פה, לירון? מה? מה יש לנו פה? ציפור. וזה? וזה מה זה? פטרוזיליה. דודליה. וזה? וזה מה זה? מה זה? מה זה? עוף. כן? כן.